הרבה זמן אם סיפרתי את זה, הגאון מווילנה הידוע. יעקב אבינו אומר ללבן, אותך 7 שנים בחיי ביתך הקטנה. מה עוד אלו לבן? טוב, תיתי אותה לך, מתיתי אותה לאיש אחר. לא, מה זה פתאום לבן מדבר, תיתי, פיתי, פיתי, מה נהיה ממנו משוגע זה? מאיזה שפה הזאת, אם הוא פתאום מדבר לי שפה תלמודית? כעת, בסדר, מצוין, מה זה טוב תיתי אותה לך? אומר, תראו, תראו כמה הוא היה אלוף. הוא ידע גימטריות. אומר, יש, אתם יודעים, יש גימטריה רגילה, יש גימטריה קטנה. קטנה זה בלי אפסים. נהיה 400, תף, זה נהיה 4. כן? דלת זה 4, גם תף זה 4. למד זה 3, לא 30. בסדר, מורידים אפסים. בואו נעשה חשבון. אומר הגאון מווילנה, טוב, תיתי אותה לך. תיתי. בואו נעשה חשבון כמה זה תיתי. תף, תף, 4, 4, ועוד 1, כמה זה? 9. נכון? בואו נעשה חשבון, טוב, תיתי אותה לך. טוב, תיתי אותה לך. מי זה תיתי? בואו נעשה חשבון, לאה כמה זה? למד, 3, א' זה 1, זה 4, ועוד 5, 9. תיתי, 9. לאה, 9. טוב, תיתי אותה לך, את לאה ניתן לך. מי תיתי? אותה לאיש אחר. מי זה? מי תיתי? בואו נעשה חשבון. מם, תף, תף, 3 פעמים 4, כמה זה? 12. בואו נעשה רחל, רש, ח', ביחד 10, נכון? רש זה 2, ח' זה 8, זה 10, ועוד למד, הנה יש לנו ביחד, אותו דבר. אומר, טוב תיתי אותה לך, מי תיתי? אותה לאיש אחר. איזה רמאי זה, איזה שקרן, בתוך המילים הוא כבר מורח את יעקב, אומר לו, מה, מה אתך, מה אתך, אתה לא שמעת, מה אתך, תיתי, פיתי, פיתי, תיתי, לא שמעת, אתה איזה בחור שיבה, אתה לא יודע לעשות גימטריות? אוי ואבוי רבותיי, כמה שקרן היה, ואחר כך, 6 שנים הוא עובד בצון שלו,